שלום, אנחנו כאן, DY. אנחנו עם עוד סרטון חדש, ניימר נגד בייל. תרגילים, התקפות, פנדלים, ובשביל לדעת עוד דברים תצטרכו לראות את הסרטון הקודם. והנה אנחנו מתחילים עם ההתקפות ועם גארד בייל. ניימר נגד בייל, גארד בייל מתחיל עם ההתקפה שלו ומכניס את בפנים. זה לרשת. התקפה ראשונה, 1 מתוך 3. התקפה שנייה, גארד בייל בא, עושה בום. את זה והוא מכניס שני גם את גם השני. מכניס. איזה 2 התקפה מתוך מעולה. 3. האם הוא עושה את השלישי? האם הוא עושה גארד את השלישי בייל. והוא... משקוף, לא, איזה ההתקפה משקוף? לא נגמרה, ההתקפה לא נגמרה. ההתקפה הוא עוד לא לוקח את נגמרה, הכדור. אבל הוא לוקח הוא את הריבאונד. לוקח את הכדור, הוא עושה 1, 2 פוגע קורה איזה החוצה, קורה התקפה החוצה. נגמרת. וההתקפה 2 מתוך נגמרת. 3. 2 מתוך בינתיים הוא 3. טוב מאוד. עכשיו אנחנו עושים פנדלים. עכשיו עם הפנדלים. תראו, ככה ככה לוחצים, תראו לאן אנחנו מכוונים. ככה, גארד בייל, מכוון הצידה והשוער עודף את זה. 1 מתוך 3, 0 מתוך 3, שוער לקח. האם זה גול? וזה זה גול. גול. אחד פנדל שני מתוך הוא 3. הכניס. וזה הפנדל השלישי. פנדל השלישי מתחיל עכשיו. וגארד בייל, האם גארד בייל עושה את זה? וגארד עושה זאת. 2 מתוך 3, כמו הקודם. הפנדל הזה סתם צ'ופר שאנחנו נותנים בסיבוב הזה, כי אם מכניסים 2 מתוך 3 יש עוד צ'ופר, ואת זה הוא הכניס. זה נותן לו 3 מתוך 3. 3 מתוך 4. 3 מתוך 4, כי זה צ'ופר. עכשיו, תרגילים. פעם שנייה. עכשיו הוא ינסה לעבור את השוער. הוא מנסה לעבור את השוער. הופ. זהו, עכשיו הקפצות. הוא נראה. מקפיץ רגיל. אין לא לו יכול משהו לעשות. מיוחד. הוא יכול להקפיץ ככה. איזה אין לו מספרת משהו ומשקוף. מיוחד. איזה הוא יופי של טוב הקפצה. במספרות בייל. ועד כאן. עם בייל. והנה אנחנו כאן עם ניימר. חזרנו עם הוא יוצא עם התקפה. הוא עושה התקפה. בום, אבל השוער התקפה חוטף ראשונה, לו. עודף. ההתקפה הזאת לא נחשבת כי זה היה רק חימום. עכשיו התקפה שנייה. ניימר בא, עושה 1, עושה 2 וגול! מגלגל את זה לשער ביופי. איזה יופי. ואנחנו ממשיכים. הוא בא, מנסה להקפיץ מעל השוער לא וכמעט מצליח. בינתיים 1 מתוך 3. אם הוא את זה מכניס, האם הוא אנחנו מכניס נותנים את זה לו בונוס. ומשווה? אם הוא האם הוא מכניס- מכניס ומשווה הוא לא לבייל? אם האם הוא הוא מכניס משווה? את זה... לא, הוא לא השווה. לא, אבל האם יש חוזר? האם יש חוזר? ההתקפה יצאה אין החוצה. חוזר, יצא החוצה. 1 מתוך 3, ועכשיו אנחנו עם אין לו עכשיו הפנדלים. בונוס כי הוא לא עשה 2 מתוך 3. בוא נראה האם הוא יקבל בונוס גם כאן. אבל פה אין בונוס. נכון, מי שעושה 3 מתוך 3. והוא עושה את הראשון. ואם יש 2... עכשיו הוא בא 3 לעשות מתוך את 3, השני. אם- ועכשיו הוא עושה את לא, השני. צריך להתחיל מחדש את זה. הוא עושה את השני. האם הוא מכניס את זה? כן, ברור שהוא מכניס את זה. 3 הוא הכניס. האם הוא מקבל עוד 1? בונוס מתנה. בוא נראה אם הוא יחטיא או יכניס את זה, אם הוא צריך בכלל עוד 1. והוא מחטיא את זה. הוא מקבל עוד 1 אבל תוספת. והנה אנחנו חזרנו עם הפנדל האחרון, תוספת. פנדל צ'ופר. והאם ניימר? וניימר כן, כובש 3 את זה. מתוך 4. הוא יותר טוב מגארד בייל. בפנדלים. אוקיי, ואנחנו... ובהתקפות בוא הוא נראה שווה את לגארד בייל. בוא נראה הקפצות. איזה יופי. איזה יופי. איזה הקפצות יפות של ניימר. יש לי עוד הזדמנות. ניימר עושה הקפצה, וואו. איזה יופי. וואו. איזה תרגילים. איזה תרגילים. הופה.
והוא בועט את זה, איזה בעיטה טובה. איזה בעיטה טובה. עכשיו רק תרגילים כלליים. עכשיו בוא נראה תרגילים. ונגמר וואו. הסקר. איזה וואו, יופי. איזה יופי, איזה יופי. והוא עבר את השוער, אוי אוי אוי. הוא לא הספיק וואטיך לבעוט. לא הספיק לבעוט. הוא בא עוד פעם, מנסה לעבור את השוער, הופ, הופ. עושה לו 1, עושה לו 2. אבל השוער מוציא את זה החוצה, עושה הופ. לא, איזה זהו, יופי. והנה וזה כאן. האחרון. והנה כי כאן מגיע לו עוד אחד. מגיע לו עוד צ'ופר. אבל הוא לא זהו, עושה אנחנו זאת. סיימנו כאן. וכאן אנחנו ניימר סיימנו. נגד בייל. אתם תודה. תבחרו את השחקן המצטיין, יאללה ביי. יאללה.